לעמוד בו, ואם נסה ממנו ככה קצת, אז אל תכעסו עלינו. אנחנו רוצים לשוחח איתכם היום באופן חופשי על הנושא של השימוש במרחב האורבני בערים צפופות, כשבמילים פשוטות זה איך אנחנו מצליחים לחיות בעיר שהולכת ומצטופפת לנו, וגם לקיים תרבות סבירה של בילוי זמן פנוי ושל הנאה מהעיר הזאת. ואנחנו לצורך העניין הזה הזמנו אורח יקר שהוא גם עמית שלנו, דוד כנפו, שירצה הרצאה שלו שנקראת קהילתיות ורטיקלית, וגם אני אדבר אחריו. יש לי הרצאה שנקראת האלמנט החמישי, בינתיים תסתכלו לדעת מה זה האלמנט החמישי הזה. אבל אני מזמין לפתוח את הערב הזה את שלמה גנדלר, שהוא למעשה היוזם של התערוכה הזאת, והתערוכה הזאת היא לכבודו. הוא מזה יותר מ-40 שנה עוסק בתכנון של מבנים ומתקנים לבילוי תרבות הפנאי והספורט, ואני מזמין אותו להגיד כמה מילות פתיחה.